חדשות הצריות היום בעיתונים בארצות הברית, באנגלית, כאוס ופאניקה, זה סיט אוף דה יוס. כאוס ופאניקה ברחובות ארצות הברית, ונעשים דברים כמובן. ויחד עם זה התיאורים, שאותו רצח נורא, חניקה. והעיקר מה שנראה עכשיו, ומה שהתורה באמת כביכול מלמדת על הנושא הזה. אם כן, נראה את הטבלה ונסביר מדוע היא משמעותית. כן, בטבלה הזאת, מה שחיפשנו זה, חיפשנו את הכאוס, אתם רואים את המילה הכאוס, באמריקה. כן, הרבה אותיות, הרבה זהו. וכמובן שגם רצינו לתת על השנה, את השימפי. וזה מה שיוצא, כלומר זה בספר אחד דרך אגב מאוד משמעותי, פרק במדבר, ספר במדבר, גם בכמה פרקים, ג' עד ז', בכל זאת, מה שעושה אותו משמעותי שדילוג באמריקה זה מינימלי בספר במדבר, והכאוס גם, מה שני מינימלי משמעותיים. כיוון שהרבה הבנה של דברים כאלה צריכים גם ידע וקבלה. למה לא נמצא ידע הזה וכמה דברים? לכאורה פשוטים שמופיע שצריך לדעת שכל העולם כולו, מה שקורה, אסונות, כל הדברים, קשור ישירות לישראל. וזו הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, ואומרת כל פורענות שבא לעולם אינה אלא בשביל ישראל, כיוון שלא הפשט בשביל ישראל שהם גורמים לזה, אלא שלמדו מזה מוסר, יש הרבה מוסר, כפי שהפסוק באמת בצפניה אומר, מביא הרבה אסונות שקורים, והקדוש ברוך אומר, אמרת איך תקחי מוסר, תראי אותי, תראי מה קורה בעולם, תקחי מוסר, לא, ועם ישראל, כפי שהפסוק ממשך, ואומר, ממשיכים הלאה, ישנים כרגיל, מזורים כרגיל, ואז הקדוש ברוך הוא מביא, כפי שהפסוק אומר שם, מלחמות, מלחמת גוג, כדאי לראות את זה, פרק ג' בספר צפניה. בכל זאת, אנחנו רואים פה שהמציאות הזאת של כאוס, הכאוס, באמריקה, בשנה הזאת, מופיעה, ומעניין שבצוח הפעמיים בעצם, תשפ"א, מופיע דילוק קצן של בן ישי, ככה שמה שקורה עכשיו זה לא פשוט, יש בזה עניינים שמלמדים עמידת דין חזקה, שמעוררת את הזעם הזה בצורה מאוד קיצונית, וזה באמת ביטוי של מידת דין, דרך אגב זה הולך גם מהקורונה ביחד, גם קורונה זה לצערנו מידת דין, קשה מופיע פה הקורונה בצורה כזאת קורונה, כן אנחנו לא חיפשנו, מה שחיפשנו את הפגישה הטובה הזאת עם הכאוס בארצות הברית בשנה, ונין מהשיח בהגבלה, כלומר שהמציאות הזאת קשה להבין, אבל זה מידת דין שמתרפקת, יש אומרים שאפילו מידה דין חזקה בישראל, שצריכה להיות ישראל, הקדוש ברוך הוא מביא אותם על הגויים. צריך להבין למה. ויכול להיות, זה מאוד מעניין, התופעה הזאת קורונה מופיעה בדילוג גדול, אבל זה הדרך היחידה, בלועזית, הקף והקוף אומרים את הדבר. האמת שבאמריקה, קורונה זה לא עם קי, זה עם קף, C-O-R-N-A. טוב, ויכול להיות, זה מופיע דרך אגב, אבל העיקר מה שיש פה, שהתופעה הזאת בפירוש רואים אותה וגם היא משיח בהגבלה, כלומר זה תופעה שכפי שכתוב בספרים שלפני בית המשיח יש מצב של מלחמות בעולם, הגמרא אומרת שאם תראה מלכויות מתגרות זה בזה, כלומר כעסים של מדינות אחד על השנייה, וגם דבר כזה, כמובן שרואים באמריקה,
ההתגרויות האלה, וגם כך אומר המדרש בפרשת לך לך, כשאתה רואה מצבים כאלה שהתגרויות של מלאכים, זה מלאכיות, צפה לרגלי משיח. הגמרא אומרת שזה אחד הסימנים. קשה להבין למה, אבל יש הסברים עמוקים מדוע הדברים כאלה דווקא הם מקדימים לביאת המשיח. כן, זה מה שאנחנו רואים פה. טבלה מאוד משמעותית בפרק אחד, דוקטור רוטנברג, שחזר בתשובה, הוא שבנה תוכנה של דילוגים, וחזר בתשובה שלמה, שהוא ראה את האמת של הדילוגים. בכל זאת, ללא ספק, שיש לנו פגישה הכי טובה, הכאוס, אפילו כאוס, משהו יותר, האותיות זה יותר משמעותי, שזה מינימליה בתורה, כל שבע אותיות, באמריקה זה מינימלי, רק עוד פעם החזה מופיע בספר במדבר, וכמובן דילוג קטן של יצב שימפי, זה. טוב, הכל בתורה, כל בונו שבא לישראל זה בשביל ישראל, שילמדו מזה, יש הרבה ללמוד מזה, כמובן. ובתקווה באמת שזה יעורר אנשים לתשובה, ונזכה במהרה לגאולה שלמה.